משה, תגיד משהו, תגיד משהו. אין עוד מקום כזה בעולם. כמה פינגווינים יש? אחד, שתיים. מיליון וחצי פינגווינים שהם נמצאים רק באי הזה מקורי. בשום מקום אחר בעולם הם לא נמצאים. הם נקראים רויאל פינגווין. ואתם רואים אותם עכשיו בתקופת החיזור. מכל העולם באים לראות את הפלא הזה, כמו שאתם יכולים לראות, ומסביב השודדים, הסקוט, החמסנים בעברית, מחכים לתפוס איזשהו פרק, כמו פיראטים. Thank you.
יש לך תפקיד, זה קטלני, משה. טוב, משה, עמוד כאן.